פרופסור אפק, אתה רוצה לומר כמה מילים על הישיבה היום בעניין לידות הבית? אני רוצה רק להגיד לכם דבר אחד, שאנחנו ניסינו לשלב בין החובה שלנו כמיניסטריון לדאוג לבריאות האוכלוסייה, ובין הכבוד שיש לנו לרצון הטבעי שלכם ולזכויות שלכם, שלכם כמשפחות. זה הכל. תודה רבה. מאחר ו-Evidence Based Medicine מראה שלידת בית היא בריאה יותר. זה מספיק חשוב כדי שתדבר איתנו, לא? אני חושב שאני דיברתי איתכם, אני לא חושב שזה הרגון היה כל כך המשפט הזה, אבל אני אגיד לכם שמה שמדובר בסיכון אומנם קטן במקרים הנוכחיים, אבל עדיין קיים סיכון קטן כמו שקיים בבית חולים, והשאלה איפה אתה רוצה להתמודד עם אותו סיכון קטן. המטרה שלנו בחוזר באמת לאפשר לכם, לאותם נשים שרוצות לבצע את אותה לידה שנקראת לידת בית, בתנאים באמת הכי הכי טובים שיכולים להיות. הוא באמת יוצר שיווי משקל בין שני העולמות האלה, שהם שניהם מאוד חשובים. השוטה במצבה הנוכחי אושרה או לא?